בדוגמה הזאת, קצת יותר ממקודם, יש פה גם את ההפרש בין העלות המתוקצבת לעלות בפועל, יש פה גם למטה את השורות סיכום. אנחנו עומדים ומתלבטים מהו הגרף הנכון להראות את הנתונים האלה. הפעם יש לנו כאן את ההוצאות, שיש באמת הרבה הוצאות לעומת ההכנסות של מקודם. בואו נלך להוספה, ונלך על הגרף. אם הפעם נלך על הגרף, לא ניקח את המומלצים, אלא אנחנו נבחר מתוך הרשימה. אז הנה כאן דוגמה ראשונה, דו-ממדי מול תלת-ממדי. שימו לב שכל אחד כאן מקודם, כמו מקודם, כשאני רץ ביניהם, הוא ישר מראה לי למטה איך זה הולך להיראות האפשרות הזאת. אז בואו ניקח באמת עמודות שכאלה, תורים תלת-ממדים. יש פה שתי בעיות. בעיה ראשונה, שאנחנו רואים שהסיכום של ההוצאה כאן, הסך הכל הכללי, לקח את כל האנרגיה מכולם. אז אולי נסלק אותו. דבר שני, גם את ההפרש, לא, הוא נורא קטן, הוא לא בא לידי ביטוי כאן כל כך. אז אני יכול לסלק אותו, ודווקא אותו, ורק אותו אני אראה בגרף אחר. אז מה זה אומר? אני אלך לסינון, מצד אחד את ההפרש אני לא רוצה, מצד שני את ההוצאה למטה אני לא רוצה, ועכשיו אני זורק, אומר לכל, חל. ואז הוא סלק, ותראו כאן עד כמה זה נראה כרגע הרבה יותר מעניין ונוח. אני יכול קצת גם לפתוח את הגרף, שיהיה טיפה יותר גדול בצורה שכזאת, ואז שאנחנו נעבור עכשיו על האפשרויות האלה, נוכל יותר בקלות לטפל בהם. אוקיי, אז זה כבר, או שניקח אותו לכיוון השני, משהו בכזה, אז באמת הוא נותן לנו אפשרות לראות את זה בצורה הרבה יותר קלה. אם אני חוזר להוספה כרגע, והולך כאן לגרפים אחרים, נניח הגרף הזה, אז הוא מתלבש על הקיים, על הטבלה הקיימת שלנו, ונותן לנו אפשרות לבחון אפשרויות אחרות. אם כאן אני רוצה ללכת על למשל על נושא של שטח, אז זו כנל. אז אנחנו רצים ובוחרים ברלוונטי. אני רוצה להבדיל כאן בין שלושה סוגי גרפים עיקריים. בואו נדגים את זה על השטח. הגרף הזה זה גרף שכל אחד הוא עצמאי. כל אחד מתחיל באפס. גם זה. רואים? מתחיל באפס ועולה למעלה. אותו כנל שיהיה את הטורים. זה למשל הגרף הסטנדרטי. מתחיל באפס אחד עד השני. הגרף השני זה גרף אחד מעל השני, המצטבר. לא משנה לי אם אני בטורים, תמיד הנקודה הכתומה תתחיל מעל האדומה. וכאן, אם אני בתלת ממדי, וזה אותו כנל. תלת ממדי, אבל הנקודה מתחילה מעל. הגרף השלישי בחבילה נקרא 100%. גרף 100%, לא זה, לא זה, לא זה, כאן. גרף 100% תמיד מיושר למעלה, ואתם רואים את החלוקה הפנימית בין הרכיבים. אז אם אנחנו בצורה כזאת, או שבצורה של גרף 100% שוכב, או אם בצורה של תלת ממדי שכזה וכו' וכו', תמיד הגרף 100%, הנה כאן, משלים ל-100%, הוא מראה את החלוקת היחס ביניהם. כאן היה יכול להיות שזה, כאן בהערות חיצוניות, עברות חיצוניות, מדובר פה על 1,000,000 שקל, וכאן במרפאה על 200 שקל. לא בא לידי ביטוי, בא לידי ביטוי היחס בין ההוצאה להכנסה נטו בלבד. וזה למעשה היתרון הגדול של הגרף הזה של 100% למשל. אבל זה גרף פחות מקובל. אז זהו, אז אתם רואים כאן עד כמה קל לשחק בסוגי התרשימים השונים, ולא לשכוח אחר כך, אפשר לבוא לכאן ולהוסיף, כמו שראינו מקודם, אז אם אני רוצה טבלת נתונים, לבריאות, איזה סוג של טבלת נתונים, גם זה, עם מפתח, ללא מפתח מקרא, אם אתם רוצים, הכל כתוב כאן.